אמן, ויאמר המינוי אל משה מתיצק אלוהי. מבר על בני ישראל ויסעו, ועתו רמס מתכו ונטס יודכו על היום ובכה ערור, ויבואו בני ישראל בסוך היום ביבושו, ואני הנני מחזק אסלב מצרים, ויבואו אחריהם, ויכובדו בפרעה ובכל חילו, ברכבו ובפרושו, ויודעו מצרים. מצרים כי אני אמוני ביקבדי בפרעה ברכבו ובראשו ויישא מלאכו אלוהים ההולך לפני מחנה ישראל ויילך מאחריהם ויישא עמוד העונו מפניהם ויעמוד מאחריהם ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי אונון והחושך, ויואר עש הלילה, ולא קורב זה אל זה כל הלילה, ויהיה את משה עשודו, על היום, ויולך לך מינו יסיום. ברוח קודים הזו כל הלילה, ויוסמס היום לחרובו, וייבקעו המוים, וייבואו בני ישראל בסוך היום ביבושו, והמים לוהם חומו, ממינום ומסמאלום, וירדפו מצרים וייבואו אחריהם. כל סוס פרעה רכבו ופורשו אל תוך היום ויהי באשמורץ הבוקר וישקף המינוי אל מחנה מצרים בעמוד אש ועונון ויום אס מחנה מצרים ויוסר אס אופן מרקבו סוב וינגהו בכבי דוז ויאמר מצרים אנוסו מפני ישראל, כי עמינוי נלחם לו הם במצרים.